la do, do re mi po. עכשיו נשמע... אפשר לאכול שוקולד? לא עכשיו, טוב. סליחה. בסדר. עכשיו נשמע קטע מאת המלחין הצרפתי, סן סון, ושמו ריקוד מקברי. הוא הלחין גם את קרנבל החיות, נכון רי? יפה מאוד, דו. אז עכשיו אפשר לקבל שוקולד? עוד לא, דו. הסרט שנראה מתרחש בתוך היער. פייר איבד את כלבו האהוב, צ'או צ'או. הוא חושש שצ'או צ'או הלך לאיבוד במעבה היער, מקום המסתור של עץ השוקולד האסור. או לא, אסור לו ללכת לשם. כל אחד שאפילו רק תואם חתיכת שוקולד מהעץ האסור, מיד הופך למין מפלצת עם ראש של חיה מוזרה. או ציפור. פייר ארגן חבורה של ילדים, אותם הוא מוביל לתוך היער. הם ימצאו את כלבו, צ'או צ'או. מיד נראה.
מזל גדול שפייר מצא את צ'או צ'או, הרי? אהה. ואני שמח שהמפלצות נעלמו. עכשיו נוכל לאכול כמה שוקולד שנרצה. אהה. אהה. אהה.